יש שיר של גיורא פישר, שהיה אמור להיות מוכן פה. זה פה. זה מה שנקרא כשהמרצה מתרגש. השיר הוא מתוך קובץ השירים הראשון שלו שנקרא אחרי זה. מאוד מאוד מומלץ וגם מאוד כואב בחלקו. הוא מקדיש שם הרבה מאוד שירים לבן שלו שנפל. והשיר הזה שנקרא עכשיו הוא עבד בתור מורה הרבה שנים, גיורא פישר. בעצם הוא כותב על מפגש עם תלמידה, אוקיי? וזה נקרא היא נובחת. נגד מי מאמנת הנערה הזאת את כלבי השמירה עם השיניים החדות שלא מפסיקות לנקוש? מה גידל וטיפח את גורי פחדיה, המאיימים לטרוף מי שמתקרב? מי הזהיר אותם מליטוף כמו מבשר מורעל, ולימד שאפשר לנוח רק כשהכלבים ערים? וכשהיא צועקת עליי, אתה סתם מורה, לא אבא שלי, ולא תגיד לי מה לעשות, איך אוכל לדבר על ליבה, לבקש שתבין שאני לא אבא שלה? אוקיי, זה השיר. ויש פה העברה פעמיים בעצם. אחת, אתה לא אבא שלי, אתה לא תגיד לי מה לעשות, כן? אין מורה שלא מכיר וריאציה על זה. וכמובן, כן, פרויד כבר הסב את תשומת ליבנו שדברים שאומרים שהם, זה לא ש, הם כן ש. אתה לא אבא שלי, זה אומר, אני רואה מול העיניים עכשיו את אבא שלי. אני סוגרת איתו חשבון. יכול להיות שהאבא המקורי מת אפילו, הוא לא בחיים, אבל הוא חי מאוד עכשיו. זה מאוד העברה. שנית, הוא אומר, איך אני אגרום לה להבין שאני לא אבא שלה? כן, הספר הוא על הבן שלו. וזה נורא, נורא חזק. זה נורא חזק וזה מופיע בהמון המון וריאציות. מבוגרים יגידו לצעירים, אני יכול להיות סבא שלך, כן? זה העברה סבאית. או כמו בבדיחה של